טוב, האמת שכשקיבלנו את הלוז וראיתי שמדובר בכ-10 דקות, אמרתי, מה אפשר להספיק ב-10 דקות? ואז נזכרתי שכשהייתי סטודנט שנה ד' ועשיתי סמינריון, אמר לי המנחה של הסמינריון, אז דוקטור דודי שוורץ, יש לך חצי שעה, אז זה לקח לי 90 דקות ובסוף ה-90 דקות לא סיימתי, אז הוא אמר לי, תמשיך בשבוע הבא והרציתי עוד 90 דקות. אז אמרתי, בפרופורציה כזאת אני אצליח לעמוד בזמנים. טוב, רגע, אני לא מצליח. אחד הדברים הראשונים שרואים כשמקבלים את התקנות החדשות לעין זה שהן הרבה יותר קצרות בצורה משמעותית מאשר התקנות הקודמות. התקנות החדשות מונות 650, סליחה, התקנות הישנות מנו 653 תקנות, ואילו התקנות החדשות נכון להיום, כשמסתכלים על אלה שירדו ועל אלה שהוסיפו, מונות 185 תקנות, כי יש לנו בעצם שאריות מהתקנות הישנות, יש 145 תקנות בענייני משפחה ותשע תקנות שעוסקות באכיפת פסקי חוץ, כך שמספרית מדובר על בערך חצי, אבל אם אנחנו מתעלמים בעצם מה-154 שהן עדיין ארוכות והן במבנה הישן, אז מדובר בקיצור שהוא הרבה יותר משמעותי מזה. מה הוביל בעצם לקיצור? הקיצור הוא תוצאה של שני דברים. האחד, האחדה של סוגים של הליכים, אין יותר המרצת פתיחה, אין יותר סדר דין מקוצר, אז אפשר להוריד את הנושאים האלה, וכל הנושאים הם, כל כתבי התביעה הם דומים ונראים באותה צורה. והדבר השני, או למשל ערעורים, יש אומנם ערעור ויש בקשת רשות ערעור, אבל הנהלים של ההגשה הם הרבה יותר דומים. והדבר השני זה פישוט ההליכים עצמם. ההליכים עצמם יש הרבה פחות הוראות וסייגים וחריגים. כמובן כתבי הטענות, הדוגמה הכי טובה, הרבה מאוד תקנות שעסקו בכל מיני טענות מסוגים ספציפיים כבר לא קיימים. אבל מה הסיכונים שיש בזה שהוחלט על קיצור התקנות? הדבר האחד זה היעדר היכולת להבחין בין מצבים שונים. אם אנחנו מתייחסים להרבה מאוד מצבים באותה הצורה, אנחנו לא יודעים להבחין ביניהם, ואז ההוראות חלות על כולם באותה מידה, למרות שהם מצבים שונים אחד מהשני. ודבר השני, ועליו בעיקר אני אשים את הדגש בהרצאה היום, זה הגדלת העמימות המשפטית. זאת אומרת, יש הרבה מאוד מצבים שיש לנו תקנה שלא ממש ברור מה יש בה, ובית המשפט יידרש לפרש אותה, וכמו שאני תכף אראה, הפרשנות הרבה פעמים זה, רגע, אני מסיר את התקנות החדשות ואני מסתכל בישנות מה הן אמרו. תיאורטית, כשיש לי נושא שלא מטופל בתקנות החדשות, אפשר ללכת על שלושה כיוונים. כיוון אחד לומר,
אם התקנות החדשות לא מתייחסות אליו, והתקנות הישנות כן התייחסו, כנראה שהכוונה היא לא הייתה לשנות שום דבר. נשאר בגדול לפי אותו רעיון. נקודת המוצא השנייה יכולה להיות אפילו הפוכה, להגיד רגע, אם המחוקק המשנה היה חושב שההסדר הקודם הוא ההסדר הנכון, הוא היה משאיר את התקנה כמו שהיא. אם הוא לא השאיר אותה כמו שהיא, כנראה שהוא רצה משהו לשנות. הקו השלישי, איזשהו קו אמצעי, אומר, אנחנו לא מסתכלים על התקנות הישנות, זה לא השאלה המרכזית. השאלה צריכה להיות איך אנחנו מתמודדים עם התקנות החדשות, לא יוצאים מאיזושהי חזקה פרשנית, מאיזושהי נקודת מוצא כזו או אחרת. התייחסות לזה יש לנו בפסק דין שניתן לפני חודשיים, פסק הדין של אירון נגד שפירה בר-אור, ניתן ידי כבוד השופט סולברג. פסק הדין עסק בסעדים זמניים, במקרה הזה בצו חוסם, ובית המשפט אמר, יש סוגיות שבהן רוב הדין נשמר מהתקנות הישנות לתקנות החדשות. דוגמה, נושא הסעדים הזמניים. בנושאים כאלה שרובם נשמרו, נקודת המוצא שלנו צריכה להיות שהמחוקק לא התכוון לשנות. ולכן באותם נושאים, זה לא מדובר כאן כמובן על כל התקנות, יש לנו כמובן פרקים ארוכים שיש בהם שינוי משמעותי, אבל באותם נושאים, כמו סעדים זמניים שנשארו ברובם, אז באותן סוגיות שהמחוקק המשנה לא התייחס, אנחנו נאמר שלא הייתה כוונה לשנות. כמובן כשזה המסקנה, נשאר לנו עדיין את אותן סוגיות שבהן כן היה שינוי, לשאול האם זה אומר שאנחנו מסתכלים על התקנות הישנות בכל זאת, משתמשים בהן, לא משתמשים בהן, כמובן לזה בית המשפט לא התייחס כי זה לא היה רלוונטי. אני רוצה להראות כמה סוגיות שבהן הייתה התייחסות בתקנות הישנות, לא הייתה התייחסות בתקנות החדשות, ומה המשמעות. אז בואו נראה סוגיה אחת שגם נוגעת לנושא של ההרצאה אחריי של סמכות שיפוט. אז תקנה 5 לתקנות סדר הדין האזרחי, התשמ"ד 1984, אמרה שאם יש הסכם בין בעלי הדין, התובענה תוגש למקום של ההסכם, אבל נאמר שם שאם לא סוכם שסמכות השיפוט היא ייחודית, הסמכות השיפוט היא בעצם מקבילה, זאת אומרת, היא מוסיפה מקום נוסף על מה שהיה קודם. בתקנות החדשות אין שום דבר כזה. תקנה 7 אומרת, אם קיים הסכם, תוגש התובנה לבית המשפט שעליו הוסכם. עכשיו, אני לא חושב שהתקנות החדשות התכוונו לומר באופן חד משמעי שאי אפשר לקבוע מקום נוסף. זאת אומרת שאי אפשר שיהיה הסכם מפורש שבו יאמר ניתן להגיש את התביעה גם למקום מסוים. אבל השאלה אם יש לי הנחה מה קורה במצב שנאמר מקום ולא נאמר רק או בלבד. אמרנו שבעבר אם לא נאמר רק או בלבד זה היה תוספת, האם זה נכון גם היום? אם אני נושא סמכויות השיפוט, סמכות השיפוט המקומית כן עבר שינויים מסוימים, הוא לא נראה בדגם שהוא היה בפעם הקודמת, היו שינויים בסוגיות שונות, כך שאי אפשר לומר בעצם שזה נושא שאנחנו משמרים את מה שהיה. מה זה אומר? האם אנחנו לוקחים את העניין של פרשנות כסמכות שיפוט ייחודית או מקבילה? האם אנחנו מסתכלים על זה באופן פרשני חדש? אני לא יודע לענות. הנושא, החלפת סדר הטוענים, תקנה 159 לתקנות הישנות, טענת ההודעה וההדחה. אדם אומר, כל מה שנאמר בכתב התביעה הוא נכון, אבל יש כל מיני טענות שבגללן אני לא חייב, הנטל הוא זה שאמור להיות הראשון שיטען. אין מקבילה בתקנות החדשות, אין מקבילה לגמרי.
האם זה אומר שאנחנו לא נסתכל על זה, שאנחנו נאמר בכל מקרה בוודאות התובע מתחיל, כי זה הנהלים ואנחנו עובדים בצורה אחידה בכל התיקים, או שצריך רגע לחשוב, יש פה מקרה שבעצם כל הטענות שבמחלוקת הן טענות שהנתבע טוען והתובע מכחיש אותן, אז אולי כן צריך איכשהו קודם לשמוע מה בעצם הטענות. אין כמובן הכרעה. נושא נוסף, צו גילוי מסמכים פלוני. על פניו התקנות החדשות לא מזכירות גילוי מסמכים פלוני. תקנה 113 לתקנות משנת 84 אמרה שניתן להוציא צו לגילוי מסמך פלוני. תקנות החדשות אין מקבילה, אבל הפעם ברור לנו שהמחוקק לא התכוון לבטל את זה. איך אנחנו יודעים? כי תקנה 59 א' אומרת בקשה לעניין הליך גילוי ועיון לרבות בקשה לגילוי מסמך פלוני תעלה ברשימת הבקשות. זאת אומרת יש הליך כזה, אבל אין לי שום תקנה שמתייחסת אליו. אז מה זה אומר, איך עושים, מה הכללים? לכאורה הדבר הנכון הוא להשתמש בהשלמה בתקנות הישנות. אז שוב אנחנו משתמשים בתקנות הישנות כדי להבין מה בעצם רצה המתקין של התקנות החדשות. הפסקת תובענה, נושא שכמו שנראה הרקע להוסיף אותו פה היה פסק דין מלפני כשבוע. תקנה 154 לתקנות הישנות אמרה תובע או רוצה תובע לחזור בו להפסיק תובענה, הוא רשאי לעשות את זה, בית המשפט רשאי להרשות לו את זה בתנאים שיראו לו. זה התקנה הישנה. החדשה, תקנה 44 לתקנות, אומרת בית המשפט רשאי להפסיק תובענה כולה או מקצתה. לא כתוב בתנאים. ושאלה שנשאלה תוך כדי דיון הייתה האם ניתן להפסיק בתנאים. וכבוד השופט עמית בפסק הדין של אביזוהר נגד לוליאן אמר, לא התייחס לגישה של השופט סולברג שאומרת בנושאים שאין שינוי, למרות שנושא של סילוק על הסף נשמר ברובו באותה הצורה, אבל הפסקת תובנה יש לנו פתאום הפנייה למחיקת תביעה. כבוד השופט עמית לא התייחס לעניין הזה של הנושא נשמר ברובו, לא נשמר ברובו, הוא פירש את זה לגופו ואמר אין סיבה לחשוב שבנושא הזה המחוקק התכוון לשלול את האפשרות להתנות בתנאים. כשלעצמי אני דווקא חושב שבמקרה הזה הדרך להתמודד עם זה הייתה יכולה להיות יותר פשוטה. תקנה 44 ב' מדברת על זה שהפסקת תובנה דינה כדין מחיקת תביעה, ובמחיקת תביעה יש לנו את תקנה 41 ג' שאומרת שניתן להתנות מחיקת כתב תביעה בתנאים, אז אפשר היה להכיל כאן. אבל בכל מקרה יש כאן התמודדות מעניינת עם עניין הפרשנות, ששוב שולפים את התקנות הישנות ואומרים אין סיבה לחשוב ששללו. והנקודה, הדוגמה האחרונה שאני רוצה להתייחס אליה היא דוגמה שהיא קצת שונה. היא שונה מכיוון שהנושא לא היה מוסדר בתקנות מ-84, היה מוסדר בפסיקה, ובואו נראה מה קורה עכשיו. פסק הדין של סוויסה נגד הכשרת היישוב עסק בנושא של דחיית מועד לעיון במסמכים. סוויסה הגיש תביעה נגד חברת הביטוח, חברת הביטוח כתבה בגילוי המסמכים, יש לנו דוחות של חוקר פרטי עליו, אבל כשביקשו עיון הם אמרו אנחנו מבקשים לא לתת את העיון בשלב הזה, לחכות שהוא יגמור להעיד ואז אנחנו נראה את המסמכים. בית המשפט אישר את הגישה הזאת, אמר כבוד המשנה הנשיא שלמה לוין בפסק הדין, כשקיימת מחלוקת לגבי עצם התרחשות הנזק, להבדיל מאשר מחלוקת שהיא רק לגבי השיעור, אפשר לבקש דחייה במועד העיון במסמכים ולאפשר את העיון הזה בשלב מאוחר יותר. הגיע מתקין התקנות בשנת 2018
ואימץ בעצם את פסק הדין הזה של סוויסה נגד הכשרת היישוב לתוך התקנות. דווקא כשהתקנות קוצרו, דווקא הנושא הזה כן מצא מקום בחקיקה. בית המשפט רשאי לדחות את מועד העיון במסמכים מסוימים עד לאחר סיום פרשת התביעה, אם שוכנע שעיון במועדו עלול להביא את התובע לשיבוש ראיותיו ולפגוע בגילוי האמת. לגמרי עולה בקנה אחד עם סוויסה נגד הכשרת היישוב. אבל התקנה הזאת כבר לא קיימת. היא הוסרה מהתקנות. אז אם היא לא היה שום דבר, הייתי אומר בסדר, יש את פסק הדין. לכל היותר צריך לראות האם הוא עולה בקנה אחד עם המטרות שנמצאות בראשית התקנות. אבל הייתה תקנה, ועכשיו היא בוטלה. ועכשיו שוב אנחנו נקלעים לשאלה פרשנית. האם הייתה כוונה בעת הביטול הזה לשנות משהו? האם אולי רצו לרמוז ש... זה לא כל כך תואם את הקו של היום של לשחק בקלפים פתוחים. או שמה, לפחות בנושא, במקרה הזה, עדיין ההצדקה של סוויסה נגד הכשרת היישוב עומדת. המחוקק בחר להשאיר את זה בסימן שאלה. המסקנה מכל מה שהבאתי ומכל הדוגמאות, היא שאם נדמה לנו במבט ראשון שהיו תקנות ארוכות, ונפכו להיות תקנות יותר קצרות, הרבה פעמים עיון ומצורת הניתוח של בתי המשפט, אנחנו מגיעים למצב שכדי להבין את המצב המשפטי אני צריך להסתכל גם על התקנות החדשות וגם על התקנות הישנות, אז בעצם יש לי היום יותר תקנות לדעת מאשר הייתי צריך אי פעם בעבר. תודה רבה.